אנחנו מקבלים בברכה את כבוד הרב ניר בן ארצי שליט"א, שבא בפעם הראשונה להתארח בשכונה של הרב מבשר. הוא אחד מהרבנים הראשונים שאנחנו מארחים פה בבית הכנסת. שמו לדבר על תיקון המידות ועוד כמה דברים שאדם איך של הצלחה וגם על חור קצת, על העולם כולו קצת תורה וזאת השם. שהמקום הזה, הבית הכנסת החדש, הוא יתמלא עוד הרבה. שיהיה בו ברכה והצלחה ושלום והצלחה בכל. ריבונו של עולם אוהב את עם ישראל, את היהודים, גם את כל העולם כולו. אבל את היהודים הוא בחר אותם שיש להם נשמה מבורא עולם, והקדוש ברוך הוא שהוא מנהיג את העולם. כל מה שקורה בעולם, בלי דעת האדם, הכל מהקדוש ברוך הוא. וכל מה שקורה, בבחירה של האדם שהוא בוחר, ימינה ושמאלה, את הדרך שלו שרוצה לבחור, זה הכל מהאדם בעצמו. מדובר פה על יהודים שיש להם את היצר הטוב והיצר הלא טוב, שמלחמה איתו יום-יום, מהבוקר ועד השינה. ואני יודע, יש נשמה גם, שהיא חלק מהקדוש ברוך הוא, וכל היהודים הם רחמנים וטובים כולם. והם כועסים, אז הם רחמים, אבל הם משתנים. ורואים מה שקורה בארץ ובעולם כולו, ורואים, שומעים, רואים, שיש מישהו מנהיג את העולם. העולם לא מתנהל מה שקורה עכשיו, סביבנו, בסוריה, במצרים, בלוב, בכל המקומות שיש סכסוכים ביניהם, זה לא סתם. זה, ריבונו של עולם עשה את זה, כדי שעזבו את עם ישראל והניחו לעם ישראל, כי יש להם תוכנית, הייתה להם תוכנית לפני הרבה זמן, כמה חודשים, סוריה, לבנון, איראן, באזור עזה, פלסטינאים, להפריע לעם ישראל, בפירוש להפריע. והקדוש ברוך הוא סכסך ביניהם, בלבל ביניהם, הם עסוקים עם עצמם. אם ימשיכו לעסוק, להתעסק עם עצמם עוד הרבה זמן, אז רואים גם ששווה איתני הטבע משתנים, גשמים, באמריקה טורנדו, הרבה, והם קשים קורים. ביפן מה שקרה, בכל מקומות, כל זה לא לחינם קורה, זה לא סתם. יש מישהו מנהיג את העולם. זה לא יכול להיות הטבע השתגע, כדור הארץ עכשיו כמותו ובואו. מה סתם מחינם קורה דברים? יש מישהו מנהיג את העולם. סך הכל המוח שלנו קטן להבין מה יש מישהו גדול מאוד מאוד שמנהיג את העולם בדברים גדולים מאוד, איזו דמה, שיטפונות, צונאמי, מה יש דבר כזה, כוח כזה? יש כוח כזה. בורא העולם כולם יכולים להרגיש אותו. לראות אותו לא רואים ולא שומעים אותו. אבל מרגישים אותו בלב, מי שיהודי מרגיש אותו. להתחבר לבורא עולם צריך תיקון המידות. כדי להרגיש את הקדוש ברוך הוא צריך תיקון המידות. אז פחות תורה, פחות תפילה, לשמוע שבת. אבל כדי להרגיש אותו באמת, אין קשר לאדם יהודי דתי, פחות דתי, יותר דתי. כדי להרגיש את הקדוש ברוך הוא באמת, להרגיש אותו בלב, הוא נמצא בכל יהודי ויהודי. ביהודים, יש כאלה מרגישים אותו, יש כאלה לא מרגישים. יש כאלה עסוקים כל הזמן בחומר. אבל כדי להרגיש בורא העולם, זה תיקון המידות. תיקון המידות, לא כעסים, מתחים, לך ביושב באמת, עושים מעשים אחדות, אהבה, שלום.
בזעת הפחת תאכל להם, תאכל, מה שאתה מביא, תשמח בזה. זה תיקון המידות, וככה הקליפות נופלות, וככה אתה מתחזק, נדבק בקדוש ברוך. אין דרך אחר לדבק בקדוש ברוך. אם אדם לומד תורה ומתפלל, תורה דבר הגדול ביותר שיש לעם ישראל, זה מזכך את הנשמה, מזכך את הרוח, יש בזה ברכה, יש בזה דברים טובים, זה רפואה לגוף, רפואה לכל דבר. זה לא שאוכלים איזה תרופה, אבל זה כוח שהתורה אין כוח כזה, אין מעליו. אבל אדם שמתקן את המידות שלו, וגם לומד תורה, וגם מתפלל, הדבר הטוב ביותר שיכול להיות. אבל אם הוא נהיה שלא מתפלל ולא לומד תורה, כל כך. התיקון המידות, אין קשר לדת. יש כאלה גם לא דתיים, או לא שומעים תורה מצוות, ויש להם מידות טובות מאוד. עושים חסד, מצדקות, ותורמות, ועוזרים, ונהגים יפה. אז ריבונו של עולם מוצא דרך ארץ קדמה לתורה. ואהבת לרעך כמוך זה כל התורה. אז יש כאלה שאם נותנים תורה, צריכים להתנהג בצורה יפה מאוד. אם נותנים הלכה בתורה הזה, התורה מובילה את האדם לדרך אמת ויושר, לאהוב זה את זה. אם אדם לומד תורה, הוא חייב להתנהג, להיות דגל של בורא עולם, להתנהג בצורה יפה מאוד. הוא לא יכול להתנהג איך שהוא רוצה, ללימוד תורה. אם הוא לומד תורה, צריך להתנהג ביושר והאמת, בדרך הטובה ביותר ויותר. לאהוב את היהודים, המון לאהוב אותם. לוותר, לא מלחמות, לא מריבות. בית הכנסת, לוותר זה לזה, זה עולה, זה לא עולה, בשבוע הבא או שבועיים. שכן חיים על העליות, לספר תורה או משהו אחר, כאילו אם לא יעלו, מה יקרה להם אותו שבוע? חס ושלום וכתוב. מה, ריבונו שלנו, לא יודע שאתה רוצה לעלות. הוא יודע, אז לא עלית עם זה. אז עליה עוד שבוע, שבועיים, לא יקרה. אז יש כאלה שמבטרים לעלייה בספר תורה, דוגמה לעלייה. שזה שמבטרים, זה נחשב בשמיים. לא, אין יישוב פה למטה אחת חותמים. אבל נחשב בשמיים כמו שהוא עלה בדיוק, ויתר ועשה שלום. זאת אומרת, מי שבורא שלום, עושה שלום, מייצר שלום בין אנשים, עדיף מהכל. הקדוש ברוך הוא שלום. המחלוקת זה הפרדה מבורא העולם, נפרדים מהקדוש ברוך הוא, חולקים, נחלקים מהקדוש ברוך הוא, מחלוקת מריבה. יש שלום, זה שלמות. כוס של ברכה בשבת, בשישי, חייב להיות שלם. פגום קצת, אין ברכה עם כלום. אתה מברך, אבל יש בעיה בברכה. אז השלום בין בני אדם, זה דבר עם היהודים, יהודים מיהודים, זה דבר החשוב יותר בכל. שכנים, אנשים, במיוחד בעל ואישה. אז בית הכנסת מוותר, האדם לא, יש בריבות, זה עולה, זה עושה מפיר, יש בכהן. זה שמוותר, הוא לא מוותר לחבר שלו. הוא בדיוק עלה אותו דבר כמו, זה נחשב רוצה לקדוש ברוך. בפועל, בחום, בפועל לא נחשב, בשמיים נחשב. אז השלום, צריך להקשיב טוב טוב. הדיבור פשוט ועמוק מאוד וגבוה מאוד, אבל פשוט מאוד להבנה לכל אדם. השלום, השלום בית, בין בעל ואישה, זה כוח לילדים, הכוח חזק יותר. אם אין שלום בין בעל ואישה, אישה זה דין והבעל הוא רחמים. אם אין שלום ביניהם, אז כל הבית רעוע, כל הבית טלטלה, כל הבית, הילדים, הבית, הכל, אין ברכה בבית. גם שיהיה מזוזות וגם שיהיה ספר תורה בבית וזוהר ויהיה הכל שיהיה בבית, לא עוזר כלום. ככה קבע הקדוש ברוך הוא, בעל ואישה נישואים, שיהיה שלום ביניהם. הוא מחק את שמו בפרשה הקדוש, בפרשה שבת, מחק את שמו בשביל שלום בית, כדי שיהיה רוגע ושקט מבעל ואישה. אם היא טהורה וקדושה, זה עוד יותר טוב. אז היא תהיה צדקת וקדושה וקדושה, ואם היא לא בסדר, אז גם זה שלום בית. שידע הכל נמצא, שלא כל הזמן חפשו אחד את השני. אז חשוב בשלום בית, שיש שלום בית בעל ואישה, שלום ביניהם, הילדים שמחים, הבית, הבלוק, הבית שמח, הכל הבית שמח, גם זה בלוק, גם זה בניין, גם זה יש בו חיות. אנחנו אדם נולד מאדמה, והבלוק גם בא מאדמה, הבלוק לא בא מהאוויר. גם לקירות הבית, הם שומעים ויש להם את הרגיעה שלהם, לא כמו אדם, כמו עיניים שם נורים, יש להם את השמיעה ואת ההרגשה שלהם. ואם בעל ואישה יש שלום ביניהם בבית, אין דבר שיצליחו. אם אין שלום בבית, בעל ואישה, הכל, גם שיהיה להם המון כסף, גם שיהיה להם בית הכי יפה שיכול להיות, יהיה להם תמיד הפרעות, מהילדים, מהמשפחה, מהשכנים, מעצמם, מהכביש, מהעבודה, מכל מקום.
שלום בית, בעל ואישה, זה כוח שאין לזה הסבר. זה כוח רוחני, זה שכינה שנקראת, שמחברים האישה אמנו דין והבעל רחמים, חברים ביניהם, שהכוון השלום ביניהם, שלום אמיתי. יש שלום אמיתי ביניהם, יש פרנסה בשפע, יש הגנה, שמירה, ויש הבית מוגן ושמור, ומוגנים ושמורים כל היום בלעין שהם נוסעים ובלעין שהם באים. והילדים שרואים את אבא ואמא שמחים ומאושרים, הם הכי שמחים בעולם. הולכים ללמוד בשמחה גם ילד, גם תינוק, גם עובר בבטן של האמא, גם הוא מרגיש אותו, את הכל מרגיש. אז אם האמא בכעס מעצבים את אחים, העובר גם מרגיש, חוטף מכה אחרי מכה בנפש שלו. כמו שהוא בחוץ, אותו דבר. מה שישה מרגישה, העובר מרגיש. מה שישה רואה בעיניים, העובר גם הוא אותו דבר, כמו שהוא, זה חלק ממנה. חלק. כמו חלק יד או רגל או אוזן. אם הוא אוכלת, נהנית מהאוכל, גם הוא נהנה מהאוכל. כל מה שהאישה מרגישה, העובר מרגיש. ואם האישה 9 חודשים, היא רגועה ושקטה ושמחה ומאושרת, כל התהילים, כל קצת תורה, כל המשניות, מה שמותר לאישה לקרות, תגידו מידות טובות, לא מלחמות, לא ויכוחים, לא כעסים ולא מתחים, התינוק יוצא בריא ושלם. לא קשב וריכוז וכל מיני כדורים וכל מיני טיפולים, כמו שיוצא הרבה ילדים, היו נולדים אנרגטיים, קשים ועצבנים ומתוחים, חכמים גדולים כולם. נבונים וחכמים ופיקחים, אבל אלה לא יכולים לשבת, בלחץ כל הזמן, במתח, כמו קפיץ כזה. עושה גם טיפולים, כדורים, נטלים, כדי להרגיע אותם. כל זה בא, זה לא מריבו של עולם. הקדוש ברוך הוא אף פעם לא מעניש את אף אחד בעולם. האנשים לאנשים אוטומטיים עצמם. הקדוש ברוך הוא בעיית העולם, אמר יש בחירה חופשית, יש רצון של האדם, הוא לא מתערב ברצון ובחירה חופשית, מה האדם רוצה. ואמר דבר, עוד משפט, מידה כנגד מידה. כל מה שתעשה בעולם הזה תקבל בחזר. אז אם אתה עושה חסד, זה יחזור אליך הכל וגם עשו לך חסד. אם אתה תלך בדרך היושר והאמת, כולם יתנהגו אותך ביושר והאמת. אתה תגנוב את תרמי אנשים ותצליח במהירות, תפתח ותגדל די עשיר גדול מכל הדברים העקומים, אתה תשלם הכל, ריבית די ריבית בסוף בשנה, שנתיים. ריבון שלום יש את החשבונות שלו, מתי לקחת מאדם את מה שצריך לקחת. הוא לא מתערב בזה, ריבון שלום. הוא אומר, מידה כנגד מידה. תקלל, יקלל אותך. תעשה רע לבני אדם, תפגע בהם, תעליב, תדאג להם. יבוא זמן שלך, הכל יחזור לך פי 10 או פי 100 גם. אז אם אתה עושה דברים טובים בעולם, אמת, יושב, מתפלל, מברך את האנשים, שוברים, בוקר טוב, מכל הלב, ובתנועה מתנהג יפה, בכל מקום מתנהג יפה, אחדות, אהבה, שלום, הכל חוזר אליך. זה תוכנית חיסכון. אין דבר כזה בעולם, אין כוח בעולם, אין תוכנית חיסכון כזאת, אצל בורא עולם, אין בעולם, אין דבר כזה. אתה עושה טוב, טוב, מקבל הכל בחזרה. אתה מרמם מישהו, ירמו אותך, אתה לא תצא נקי מזה, זה דבר על יהודים. הלוגים אין להם, הם עצמם, הם חיים, איך שהם חיים. אבל יהודים זה העם שבחר אותה, הקדוש ברוך הוא, אתה משמה. אז אמר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, כל מה שאתה עושה תקבל בחזרה. יש אדם בחירה חופשית שהקדוש ברוך הוא לא מתערב בבחירה חופשית. לא מתערב בזה, בבני אדם, ביהודים לא מתערב. חוץ מתנאי הטבע שאומר להם מה לעשות, הגשמים. והרדות דמה, והרגש, וכל מה שקורה, רוחות קשות וטורנדו, וכל מה שקורה, רוחות צונאמי, זה הוא שולט בהם, מה אומר, מה עושים? בבני אדם, הוא לא שולט בהם, ביהודים עושים מה שהם רוצים, ימינה ושמאלה, תבחר מה שאתה רוצה. לא מתערב בחירה חופשית, מהתחלת יצאת אדם הראשון וחווה, והמלאכים התנגדו, אמר אני בורא אדם מיוחד, המלאכים התפלו מעל האדם. מלכי שרת ששירתו אותו, מה זה, זה קדוש קדוש, עשו בזוהר כתוב שהמלכים עשו קדוש קדוש לאדם הראשון, כאילו זה הקדוש ברוך הוא, כל כך כיבדו אותו, ואחר כך נתן לו הקדוש ברוך הוא להיות חופשי, אז מה שהוא רוצה. זו טעה, אשתו טעה, מה נחש, פיתה אותה, כל הסיפור. אז נתן בחירה חופשית אדם וחווה, עד היום הזה אנחנו סובלים, בגלל הטעות שעשו. לא שהם, להם לא היה צרה, לאדם חווה לא היה להם צרה, לא היה להם שום צרה, לא היה בני החטא, לא כמו אנחנו היום, הבני אדם יש את היצר הטוב, יש את היצרה, וכל יום אתה נלחם איתו, ימינה ושמאלה, מהבוקר לקום, מתפלל ומתפלל. אם אתה קם, אתה קום, תשען עוד שעה, טוב טוב, אם אתה קם, אתה מתפלל, למה להתפלל? אתה יהודי נמצא מלחמה קשה מאוד יום יום במחשבות שלו, עם היצרה.
גם שלא יודעים, לא יודעים בפנים כלום. אז זה הבחירה החופשית, הרצון של האדם, אדם יכול לבחור מה שהוא רוצה. מה שקורה לאדם בלי ידיעתו, זה מהקדוש ברוך הוא. אתה בא לאיזה מקום, בורח לבית, זה... בגלל שאתה תדע כבר, לא שאתה מודע לזה. האוטו נתקע, מעלית נתקעה, הרמזור התקלקל, קרה איזה משהו, שאתה... לא בדיעת האדם. כל דבר שקורה ליהודי בלי ידיעתו, זה מהקדוש ברוך הוא. האוטו מתקלקל, או פנצ'ר, אותו לא מניע, פתאום אתה בא לפגישה באיזה מקום, ואתה... העורך דין לא מגיע, או שהמסמצב סגור, אתה מגיע, אתה אומר, מה קורה פה? אז כל העקבה, וזה אומרים, כל העקבה לטובה. הרבה דברים קוראים לאדם, הקדוש הוא מציל את היהודים יום יום, כל שנה מציל אותך. הקדוש הוא נמצא עם כל יהודי ויהודי, גם שהוא לא שומע תורה ומצוות, גם שהוא הכי צדיק. נמצא עם כולם צמוד 24 שעות, כל הזמן. נמצא בכל העולם, אבל גם בתוך היהודים נמצא חזק. הוא שומע אותנו, את המחשבות שלנו, את האירועים, מה שאתה חושב, הכל שומע הכל. בקשות שבקש ממנו, הוא שומע אותך מצוין. אתה לא מגיש תגובה ממנו, אבל הוא שומע אותך הכל. ואדם, הבחירה בידי אדם. ואם קורה דברים שקוראים לאדם, דוגמה, הגעת ל... קרה משהו תקלה ברכב, לא, אתה לא נוסע, או משהו קרה בדרך. זה לא אתה קלקלת את הרכב, או עשה איזו תקלה ואתה... האוטו מקולקל, פתאום לא מתניע. אז אתה במקום לחוס ולרגוז, והחברה לא בסדר, וזה חברה, וזה רכב, ואני ממהר לעבודה, מה אדם עושה? הוא אומר, וואלה, קבל את טובה. יש סיבה פה, בורא עולם של הצילות. כי אתה לא בחרת את זה, אתה לא בחרת לקלקל את האוטו. מה שאתה בוחר בעצמך לנסוע 200, 120, 80, 60, אתה בחרת את זה. מה שיקרה לך בדרך, אתה עם עצמך, אתה תסע בזהירות. לאיפה מלאך ויגן לך לאוטו, ויש שמירה לפניך, בפונאים, ויש סע ליד, סע... זה אדם בוחר לעצמו מה שיסע. פתאום קורא לו תקלה בדרך, פנצ'ר בדרך, נעצר האוטו. זה לא שהוא חיפש לעשות פנצ'ר בדרך, זה מהקדוש ברוך הוא. כל מה שאדם לא יודע, זה מהקדוש ברוך הוא. לא שיבוא לבית לריב עם אשתו, זה מהקדוש ברוך הוא. לא, זה לא מהקדוש ברוך הוא. ריב בבית זה אדם בעצמו רב עם אשתו, אשתו רב איתו, עם ילדים, השכנו שאני מה. זה לא מהקדוש ברוך הוא, לא עושים מריבות. הקדוש ברוך הוא מסכסך בין היהודים. המדינות האחרות שרוצים לפגוע בעם ישראל, מסכסך ביניהם. מה זה מסכסך ביניהם? בים היהודי הוא שומר ומגן כל הזמן. אז אם אדם קורא לו דברים שהוא מתעכב בהם, הגיע לאיזה מקום ולא הגיע בזמן, או לא פגישה, או רופא שיניים, או רופא עיניים, לא משנה. אין, הוא מחכה הרבה זמן שם, או שהוא הגיע, העיניים לא נמצא. כל מה שקורה לאדם, כל היום. זה הכל מהקדוש ברוך הוא ב-100%. אנחנו אומרים את זה, למה אומרים את זה? כדי שהרבה אנשים כועסים ומתרכזים, קובעים מישהו ב-12 איתו לא מגיע, איזה עסקה, משהו קבע איתו באיזה מקום לא מגיע, האדם כועס. וחצי יום הפסדתי והגעתי לפה במרחקים. מה הוא צריך להגיד באותו רגע? תודה לך, הקדוש ברוך הוא, שלא פגשתי אותו. זה צריך להיות כוח חזק כמו צבי אמונה. מה, עד שקבעתי אותו להגיע, בחצי יום הפסקתי עבודה, ואני נוסע, שעה וחצי תל אביב, באיזה מפוגה, באיזה מקום מרחק. ופתאום אני קובע, הוא לא בא, כאילו צחק עליי. זה שהוא צחק עליו, זה עניין אחר עם עצמו, גם יצחקו עליו איזה פעם זה שצחק. אבל כשהגיע לפה, הוא לא ידע שהוא לא יגיע. אז ריבונו שלו אומר לי, יהודי יקר שלי, במקום שתעשה את הטעות עם האש הזה, או שיפיל אותך באיזה פח, באיזה בור, עקבתי, שלא תיפגשו. לטובתך אתה, אבל לא מדבר איתנו, הקדוש ברוך הוא. אבל אם קורה לאדם, כל מה שקורה לאדם, בלי ידיעתו, כלל, שקורא לכם כלל, כל היום, בלי ידיעת אדם, קורה לאדם משהו בלי ידיעתו, הוא לא יודע מה שיקרה, זה אין לנו הקודש לראות מה יקרה כל שנייה, אין מה אנחנו מדבר עם האנשים, שמע, אל תיסע כי הוא לא יהיה, העולם טבע, משכים בטבע. אדם עושה השתדלות, והשם פותח דרכים. אדם יושב וחבק אדם, מחפש לקבל את הנס, לא יהיה לו שום נס. הנס בא בתנאי שאדם עושה פעולה, עושה השתדלות, משתדל לעשות משהו, בא לו הנס. הנס לא מודיע לאדם יהודי, יקר שחנס, חנס עכשיו. הנס בא דרך ההשתדלות, בבת זוג רוצה להתחתן, או בן זוג, רוצה פרנסה, רוצה משהו, יושב ככה בחיבוק אדם בבית, יושב שיבוא לפרנסה, לא יבוא לו שום פרנסה. תשב בחיבוק אדם שיבוא הזיווג מהחלון, מהים המלח, מהכנרת, לא יבוא שום דבר. צריך אדם עושה השתדלות, ומשם נפתח הפתח. דרך ההשתדלות נכנס הנס. הקדוש ברוך הוא עוזר לעם ישראל 24 שעות, אבל רוצים איתנו, למה צריך השתדלות? כי היהודית, למה צריך השתדלות? למה צריך השתדלות? כי ליהודי שבעיר העושית, והקדוש ברוך הוא לא דוחף יהודי
בלי שיצא היהודי לזוז. אם היהודי יחד לשבת או לזוז, מהמלאכים, כוח, ברכות לסוף, לא יקרה כלום. הקדוש ברוך הוא נוגע ביהודי, באדם, אם הוא לא עושה צעד ראשון קדימה. האדם יושב, יגיד, לא יכול, לא יודע, לא מצליח, כך הוא גורם לעצמו נזק. כך אדם יסגר ויסגר ויסגר עד שיגמר. עד שיהיה כמו אבן. האדם אף פעם לא יגיד לא יכול, לא יודע. אין לא יכול ואין לא יודע. לומדים. לומדים ולומדים, מתאמנים, אימונים, אימונים, מתקדמים קדימה. אז הקדוש ברוך הוא, בגלל שיש בחירה חופשית לאדם, ליהודים, בחירה חופשית, הוא לא מתערב באדם, ברצון של האדם יכול לבחור ימינה, יכול שמאלה, מה שהוא רוצה לך אחריו. אם השמאלה זה לא, הקדוש ברוך הוא חדן העין, לא. הוא הולך בדרך הטובה, הקדוש ברוך הוא מלבא אותו, עושה לו. וזה נחזור לשלום בית, בעל ואישה, נחזור מה הכוח שיש שלום בית, בעל ואישה, דיברנו, רק נדבר, אבל נחזור אליו בחזרה. ששלום בית, בעל ואישה, הילדים בבית יוצאים שמחים ומאושרים. כדי שילד יצא ללמוד, יצא ללמוד כמו שצריך, הבעל והאישה צריכים להיות שלום בית ביניהם. כשהאבא והאמא שלום בית ביניהם וקיימים שמחים בבוקר, ואבא מתפלל, מתפללים, או עושים דברים אחרים, ומאושרים, אבל שמחים באמת לשלום ביניהם, שלום, שלום טוב. לא סתם הצגות, הילד מרגיש הכל. גם ילד בגיל חודש הוא יושב בהיריון, גם הילד שאישה עובר מרגיש בבטן של האמא, מרגיש הכל. מה שהאמא מרגישה, הוא מרגיש בדיוק אותו דבר. אם אני עבד הוא נבעל, ובכעס הוא בכעס. כל מה שהאישה עושה, פעולות, אם לומד תורה, תהילים ומשניות, הילד גם מתחזק. אם אנחנו דברים לא טובים, הילד גם מתקלקל. או ראייה לא טובה, גם הילד מתקלקל. אז דיברנו על זה לפני זה, שהילד אנחנו נוצר ילד, ויש לו בעיה, לא יודע מה הסיבה. אז ההורים אומרים, מה עשינו, מה חטאנו, למה ככה? הסיבה, שהאמא 9 חודשים צריכה לתת זמן לידה, צריכה להיות ברוגע ובשלווה, בשקט, בלי כעס, בלי כלום, כמה שיכולה. לא יכולה לעבוד ברוגע, בשלווה, להיות הרבה מתונה, הרבה מתונה. תינוק יוצא עובר, יוצא בריא ושלם. כשהוא נולד, הוא צדיק נולד. גם הנשמה, גם מתקן את הנשמה שלו, בבטן נעימו, מתקן את הנשמה של התינוק הזה. מי מתקן לו את הנשמה? האבא שלו ואמא שלו. איך הם מתקנים? שהאמא 9 חודשים של הריון, משך כמה שיש הריון, האבא ואמא שקט ביניהם, שלווה, שלום ביניהם. מגדלים ממש את התינוק, גם שהוא בפנים, בתוך הבטן, גודל התינוק לפי החינוך של ההורים. אם ההורים מלווים ביניהם כל ההיריון, אז הילד הזה יצא מסכן. אבל ההורים אומרים, מה פתאום, מה הוא מבין, הוא מתוך מים, מה הוא רואה אותנו, מה הוא שומע אותנו, מה הקשר? הילד הזה שתוך הבטן, תוך הרחם של האמא, של האישה, הוא רואה, והוא אומר, דרך האמא, הוא רואה הכל, הוא יודע הכל, הוא מרגיש הכל. ואם האמא נבלת, וכל מה שקורה, תינוק גם הוא חווה אותו, מה שמרגישה ישר הוא מרגיש. ואם הוא קורא תהילים, הוא עובד לו שמח ורוקד. ואם בכעסים עצבים מתאחים את פרצויות, או בכל מיני דברים עקומים, אז הילד נפגע קשה מאוד. ואם ההורים ביניהם 9 חודשים, שומעים על האווירה טובה, בשקט, ולומדים תורה, ותהילים, משניות, וקריאת שמע, בתפילה אחת ביום, והאמא הולך בדרך הטובה, ורגועה, ושקטה, כבר ברך, בתגעתנו, בעובר, כבר מתקן את הנשמה שלו ישר, מתקן אותה, הרבה יותר חזק, מה שהילד נוצר, מגיע 13 גיל, 13, מתחיל לתקן. אז ההורים יש להם כוח השפעה לתקן את הנשמה. אחר כך הילד שנולד, הזמן שההורים שקטים ביניהם והשלוות ביניהם, הילד נולד, נולד ילד, אומרים, מלאך, זך בתאור, הור בפנים, נקי. זה בתנאי שההורים התנהגו את עוד 9 חודשים בסדר. כי הנפש שלו נקייה וזכה וטהורה, לא נבלה ולא כעסים ולא הושפע מהאמא. אז הילד הזה גודל בלי רטלין, בלי איזשהו קשב, קשב וריכוז, עצבני, לא יכול לשבת, לא רגוע, רץ. וכל הילדים האלה שלא רגועים ונחוצים, כולם חכמים ונבונים. לא יודעים אף אחד בשום בעיה. אבל הנפש שלהם מבוהלת. הנפש בלחץ, כל הזמן רוצה לרוץ, ליפול. נולדים הרבה ילדים כאלה בתקופה האחרונה, בשנים האחרונות. יש כל מיני סייעות וכל מיני עוזרים להם כמה שאפשר, אבל ההורים בגלל אולי מצב מה שקורה בעולם. ההורים מושפעים, הכלכלי או המדיני או מה שקורה. אז ההורים יש כוח גדול מאוד לחינוך הילד כבר בבטן של האמא. ואחר כך כשהילד הזה נולד, אז הוא מקבל גם נשמה, גם מקבל הרבה יותר זכה וטהורה. גם הנפש שלו, גם הרוח שלו, הכל נקי וטהור. התינוק הזה ישן טוב בלילה, יגדל, יתפתח, ילמד, ילך ילד טוב, אומרים, הילד הזה ככה והילד הזה ככה.
מבדילים. אין שום להבדיל. הסתכלו על העניין אותה שחודשים מה קרה, גם מי וגם טהרה כל העניין הזה, מה שאפשר, מה שיש, טהרה ומי וכל העניין, שהכל יהיה טהור ונקי, הילד הזה, הילד הזה יוצא נקי וטהור. מקבל נשמה, נשמה, וזכח את הנשמה. כשנולד יד כזה, יד הזה נולד, לא היפראקטיבי ולא לחוץ ולא אנרגטי ולא כדורים ולא כלום. שקט ונעים ושקט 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 וגודל ושקט ושקט. ככה הוא גודל וככה הורים, גם יש להם כוח להשפיע על הילד, לחנך אותו יותר טוב. אבל הילדים שלדים עם הפרעות כאלה, קשב וריכוז, זה היה קצת קשה מאוד לחנך אותם, כי הם כבר מתוך הבטן, מתוך הרחם, כבר יצאו את הנוצר במצב הזה. אז נגיד שהילד נולד והכל בסדר ומשכים קדימה. אז אבא ואמא ביניהם, כשלום ביניהם, אז זה משפיע על הילדים. אם אבא ואמא בריב ביניהם, גם בריב שקט, לא חייב להיות ליד הילדים. הילדים מרגישים, אבא ואמא מרגישים הכל, אנחנו לא מדברים. כשיש שלום בבית, ההורים מחייכים, הילדים מקבלים כוחות חזקים מאוד, כן? בנוי מהאמא ואבא. הוא אוהב את האמא ואוהב את האבא אותו דבר. אם יש לך זמן, אם יש לך זוכים בין ההורים, אז מי מושך, ימינה ושמאלה, וחותכים את היד לשניים. אם חס ושלום מתגרשים ההורים, בכלל הילדים נזוקים, נהרסים, במצב קשה מאוד. כן, אוהבים, אוהב את האמא, אוהב את האבא, הוא קרוע בין שניהם, ואוהב שלנו ביחד, זה לא פשוט ולא קל בכלל. בגלל זה בשמיים, הקדוש לא שמח שמתגרשים. בכלל לא שמח שמתגרשים. בכאב גדול בשמיים שמתגרשים. רק חס ושלום, יש ממש דברים משונים, אז אין ברירה, דברים של ההלכה, או ממש דברים משונים, משונים, או דברים... לא ניכנס לזה עכשיו, לא שייך לעניין. אז בעל ושש ביניהם שלום בית, כמו שצריך, הילדים הולכים לבית ספר שמחים, באים לבית ספר שמחים, לומדים, נבחנים, הכל טוב להם, כי באים לבית, זה בית טוב, באים לבית, באים את ההורים, הכוח של ההורים משפיע על הילדים חזק. חלק השני זה שכינה בשכינה, שהקדוש ברוך הוא, ישר דין והבחור רחמים, מתחבאים ביניהם שלום, שלום בית, הכוונה, מביאים שכינה לבית, השכינה לבית זה דבר פרטי של האישה, בגלל זה יומים הברכה אצל האישה. הבעל זה הבעל, לומד, עובד, הכל בסדר גמור. לאישה שהיא באה לעזור לבעל, יש לה כוחות ענקים. לאישה יש כוח אין סוף. הבעל יכול להתנאב 15 דקות, האישה יכול לעבוד 24 שעות, אם צריך. יש לה כוחות שמקבלת מהקדוש ברוך הוא, זה לא פיזי. זה כוח ברוח, בנשמה, כוחות ענקים, כדי לגדל את הילדים, גם לחפש וגם להכין אוכל, גם לעבוד וגם לגדל את הילד, את הילדים, לשלוח אותנו בית ספר, למבחנים ולבדוק ולנקות וגריסה מטפל בבת, יש לה מטפלת כאילו משהו, אי אפשר להסביר את זה. הבעל לא יכול לעשות ככה כלום מה שהאישה עושה בבית. הוא עושה המון דברים, והברכה אצל האישה, והשכנה אצל האישה, הכל אצל האישה. ולאישה יש כוח, נתן לה לעזור לבעל, להוציא לדברים מהחד, להוציא לדברים אחרים. לאישה יש כוח להשפיע על בעלה שהתפלל, לברך את הכנסת, הכל הברכה, וגזרים והברכה אצל האישה. האישה יכולה להרוס, האישה יכולה לבנות, הבעל לא כמו, הבעל יכול להרוס יכול לבנות. הבעל לא יכול בנוי אחרת לגמרי. לאישה יש כוחות עצומים, יכול להשפיע על הבעל לעשות ממנו מלך, יכול לעשות ממנו כלום. לאישה יש כוחות אינסוף. אבל בתנאי גם שהבעל גם, שלא יגיד הכל מהאישה, אישה, אישה, הוא צריך גם הוא לעזור למצב שהאישה גם תהיה איתו בכיוון הטוב. לא שיגיד אני ככה נגזר עלייך שאתה תעזיר לי ואתה כתב, לא. צריך גם הבעל בעצמו לחשוב שיבוא לקראתה בדרך טובה שגם תוכל לעזור לו בדרך שלה. לא שרק הוא יושב ותעזור. היום למשל, זמנים כאלה של היום, דוגמא לפני 100 שנה, 80 שנה, נשים היו בבית, אין לצאת, לא היה מכוניות ולא חשמל ולא... הוא מעל 100 שנה, ולא בתים, ולא... אין כלום, היה עולם ריק. מלא אנשים, אבל לא היה חשמל ולא מכוניות ולא מטוסים, לא שום דבר. אז אנשים אין להם פה לעבוד, אין להם להיות חיילת או להיות מנהלת בית ספר או להיות... אני יושב בבית, והבעל מביא צייד או שהוא צייד או שהוא עומד באיזה מקום. לא הייתה אישה יוצאים בבית, אין דבר כזה לצאת. לא עם חוניות או אוטובוסים, איפה תצא? בשכונה, איפה? אז הבעל היה הולך לעבוד, מביא פרנסה. זה היה מזמן. היום יש קונים בית, בונים בית עם משכנתה, והאישה עובדת, הבעל עובד. וכולם עובדים, והרבה ההוצאות, הרבה הכל החומר, גודל החומר, גודל ההוצאות, גודל העבודה, צריכים לעבוד כולם. יש כאלה לא עובדים אנשים, יש לו כסף, מסתדר טוב, ברוך השם. אז האישה היום גם עובדת, וגם תמיד הבעל, וגם בילדים, וגם בכל, וגם נהיית בית ספר, וגם בצבא, וגם פה, וגם
וגם בניהול מנכלית, האישה כאילו ברור. זה המצב של היום. ולאישה יש כוחות, אין סוף. ונחזור לשלום בית, כשיש שלום בית, בין בעל ואישה, אמרנו שהקדוש הוא מחק לשמוע בשביל שלום בית. שהבעל יהיה רגוע, ואם הוא לא נכנס לבו קינה, זה יכול, הוא לא רואה כלום. הוא לא מבולבל מזובח, עד שהיא משתגע מזה. או משתגע או שמסתדר, עד משניהם. אז הקדוש הוא שלא יריב בין בעל ואישה, זה חשוב לו, מכל דבר בעולם שיש שלום בית. מחק לשמוע, לשמוע. אז האישה היא בסדר והכל טוב, אז היא תהיה הכי טובה שיכולה להיות עם הילדים, הילדים צדיקים, אם לא, אז היא הולכת הצידה. אז גם זה שלום בית, גם שהולכת הצידה זה שלום בית, כי היא יודעת שהבעל ידע פה נמצא. אי אפשר לחיות עם דבר שאתה לא ספק, כל היום ספק, כל היום אתה מחפש אותה, אם אתה מחפש אותך כל היום, כן היה, לא היה, לא היה, זה שיגעון. אז הקדוש ברוך הוא, השלום בית חשוב מאוד מאוד. גם השפעה על ילדים והם לבית שמחים באבא ואמא וגם ביניהם הבעל ואישה שלום בית ביניהם הבעל רגוע ולנוח ואישה רגועה ולנוחה אין יצרה בבית, שכנה בבית, חיים כמלכים אין כשאחות הכסף בכלל יהיה כסף או לא יהיה כסף שיש שלום בית, יהיה פרנסה, יהיה הכל יהיה בבית אם אין שלום בית, שיהיה מיליארד דולר בבית זה שווה כמו שקל, זה שווה כלום למה? כי הבעל ואישה זה נשמה אחת מתחברים שהקדוש ברוך הוא עורך חופה וקידושים עורך חופה וקידושים מכל מהתחלת העולם, מהאדם הראשון עד עכשיו הקדוש ברוך הוא עורך חופה וקידושים הרב מברך, עושים שם ברכות, ברכים, קדשים, יין, הכל בסדר גמור אבל הכל זה עושה הקדוש ברוך הוא בלי שאנחנו נרגיש לא מרגישים את זה, אבל זה ההנאה שלו, זה משהו עורך חופה וקידושים למה הוא עורך חופה וקידושים אישיות ליהודים? הוא צריך לחבר את הנשמות שלהם? לחבר נשמה של בן אדם, בעל ואישה, צריך פה כוח עליון. לא מלאכים, ולא שרפים, ולא חיות הקודש, רק בורא עולם יכול לחבר נשמות של יהודים, בעל ואישה, של יהודים יש נשמות, בעל ואישה לחבר ביניהם. שיהיו 100,000 ברכות שאדם מברך, לא יכול לחבר. הוא לא יודע מה מחבר, הוא יכול לחבר את הנשמות מחוברות. הקדוש הוא מברך אותם, עורך חופה וקידושים, מחבר את הנשמות שלהם נשמה אחת, זה אותו בעל ואישה. ואם הבעל ואישה הזה לא מתאימים, ואומרים זה לא נכון, זה לא נכון, מה שייך, מה שייכות, אבל אם מגיעים לתחת כחופה וקידושים, ומברכים אותם באותו לילה, יש מניין, הכל לפי ההלכה בדיוק, יהודים, ורב יברך לפי ההלכה, לפי מה צריך להיות בדיוק כחופה וקידושים, אפילו הזוג הזה לא מתאימים, לא מתאימים, לא על ההלכה, לא כהן, לא גרושה, לא הדבר הזה, הכוונה, הזוג הזה לא מתאימים, אמורים, אנשים לא מתאימים, יהודים רגילים לא מתאימים. הקדוש ברוך הוא מחליף נשמות באותו לילה של החתונה, כשטוב, הקדוש ברוך הוא לוקח את הנשמה מטולה של אותו פלונית, הבחור לא מחליף את הנשמה שלו, ולוקח את הנשמה שמתאימה לאותו זוג באותו לילה, מחליף נשמות ביניהם, והם לא מרגישים כלום כדי להתאים את הנשמה עם הבעל. אם הם יש דבר מצב כזה שקורה שהזוג לא מתאים וככה נפלו, הייתה אהבו בגלל החומר, הייתה אהבו בגלל משהו אחר לא משנה מה הסיבה שהייתה האהבה הזאת לא משנה מאיזה כיוון הקדוש ברוך הוא לא מברך על דבר שהוא פגום אם הם לא מתאימים, מברך עליהם, אחד מהם הולך ברכה, הקדוש ברוך הוא מברך אין כוח כזה מעל הקדוש ברוך הוא בברכה הכוח של בורא עולם מעל הכל אם מברך זוג לחתונה, אין לו מצליחים לא קיים דבר כזה לא מצליח אין גירושים גם, לא קיים אצלו בשמיים, הוא מברך בגירושים. אף אחד לא יכול לעשות גירושים, רק הם בעצמם, בעצמם, הבחירה החופשית שלהם, הרצון שלהם, להתגרש. הוא מסתדר, כן, מסתדר, לא שמה הסיבה. הוא עברה על ההלכה, או משהו עשתה, משהו לא בסדר. הוא קרא איזה משהו, הילדים, אחרי גיל מבוגר מאוד, ככה היה איזה שנים, יש לו בהלכה, יש לו את הרב. אז הקדוש ברוך הוא, כשהוא מחתן זוג, אין אחורה אצלו. והקדוש ברוך הוא, אין לו להביא ילדים לעולם, הוא לא סותר את הבריאה שלו. אין שעקרה, עקר, אין עקר, עקר, אצלם. פרילים אליו מבקשים, בין בורא עולם, יהיה ילדים, יהיה הכל טוב, אם הם רוצים. אז הוא רואה חופה וקידושים, הקדוש ברוך הוא, אין, מברך על דבר שלם. אז אין שום סיכוי בעולם שהזוג הזה יתגרש. ואם מתגרשים, בגלל המתרנות, בגלל חוסר צניעות, בגלל הדברים,
מותר פה, מותר שם, ועובדים על ההלכה בדיוק מסודרת כדי שאדם ידע איך להתנהג. אם לא עושים, לא הולכים בדרך עצמה והטובה ונכונה, סתרה נכנס לסדקים בין בני הזוג, ואחר קורה בלגן, אחר קורה בעיה פה, בעיה שם. בסוף קורה מה שקורה, בסוף שניהם משלמים, ומי שהשם משלם, אחד משלם לגירושים. לא יוצאים נקיים מזה, אין נקיים מזה, אז זה לא בסדר, אז זה לא בסדר, לא משנה מה עושים. לאמת כמה שיותר גירושים, כי זה לא שמחה שבורי עולם. שם הוא לא עוזר הקדוש ברוך הוא, זה לא מהקדוש ברוך הוא. אף גירושים זה לא מהקדוש ברוך הוא. אין דבר כזה. הקדוש ברוך הוא לא סותר את הבריאה שלו, לא עושה דבר נגד. יצר אדם יכול להגיד שהוא עקר. הרופאים אומרים עקר ועקר, אין בעיה. לא דבר על אישה, על הבחור, אומרים שהוא עקר ואין לו שום סיכוי בעולם. אין דבר כזה, הקדוש ברוך הוא לא בורא, אין תיקון בעולם שאדם נולד בעולם הזה עקר, לא קיים דבר כזה. יצחק עצר אותו בגלל שכדי שבא לבורא עולם. מיצחק לומדים עד הרגע הזה ברבקה שאין עקרות. לא שהאישה נולדת בצורה בחורה, בעיה בבנייה של הגוף שלה, בעיה בפנים, אז יש בעיה אחרת, אז יש תיקון שזה משהו. אבל אין כזה בעל, בחור שלא יהיה לו לא ילדים בעולם. לא, אין תיקון כזה לבוא לעולם ולתקן, לא יהיה לך ילדים. רק אם זה אנשים, צדיקים, גמורים, שהחשבון, שליחים שבורא עולם, שלח אותם לעולם הזה, ומחזירו המון אנשים בתשובה. ולא יצא הקדוש ברוך הוא להמשיך כדי שלא יהיה, להוד יעשו ממנו, יעשו מהילדים שלו משהו אחר. יש כאלה שבאו לעולם בלי ילדים. יש, אבל שניהם מיוחדים. אבל אם אדם רוצה ילדים, והוא יש לו בעיה, מתפעל לבורא עולם, מה צריך להגיד פה? שהבן אדם יכול לבקש בקשות מהקדוש ברוך הוא, ויקבל הכל. הקדוש ברוך הוא לא קמצן, הקדוש ברוך הוא רחמן אין סוף. הקדוש ברוך הוא עושה רק טוב בעולם הזה, לא עושה על אף אחד. כל הרע שבא לבני אדם, בא להם, הם עושים את הרע לעצמם, הם בעצם עושים את הרע לעצמם. הקדוש ברוך הוא אף פעם לא עושה רע לאף אחד בעולם. לאף אחד בעולם, לא לעצים. הקדוש ברוך הוא מה שמביא את חמתו וזעמו על הבנים בעצים, יודעים את הדבר הזה. אבל גם זה מביא לה כדי שיהיה, לא יפגעו יהודים או לפגע בן אדם שיהודי שפגע, זה פוגע בדברים אחרים. זה צמיחו אחר כך. הקדוש ברוך הוא לא עושה רע, עושה רק טוב. טוב ומיטיב כל הזמן. גם בזה שלא שומע תורה מצוות, רק הוא מאמין בבורא עולם, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא תעזור לי, זה כבר אמונה בבורא עולם, הוא כבר מתחבר אליו, כשהוא נשמע ונצוץ קדוש. זה צדיק, זה משהו אחר, ודתיים משהו אחר, כל אחד בדרגה שלו הרוחנית. שלא יחשב יהודי אם הוא לא שומע תורה מצוות, אז בשמיים לא מערכים אותו, לא רואים אותו. באותו זמן היהודי הזה שלא שומע תורה מצוות, מדבר לבורא עולם, אבא שיבה שלום תעזור לי לפרנסה, זה ילדים, הבן שלי חולה, אשתי, אני לא מגיש טוב. אני אדבק אליך, אבל מהלב אמיתי, הוא יקבל את זה עד שמיים הכי חזקה שיכולה להיות. מלאכים יעזור, לא יגיש מלאכים, לא יגיש כלום. אבל השם יעזור לו, מספיק שהוא מאמין בורא עולם, שהוא מבקש ממנו, זה כבר אמונה, הוא לא מבקש מכיר, הוא מבקש מבורא עולם, זה כבר כוח אמונה אין סוף. אברהם אבינו היה המאמין הכי גדול בעולם, מה שאמר לו, הקדוש ברוך הוא עשה, אמין. אברהם אבינו בחסד העולם, עולם חסד בנה, בלי חסד העולם אין קיום לעולם, אברהם הביא את החסד לעולם. ואחר כך לא רק חסד, גם יחזיר בתשובה אנשים, גם זכך אותם, גם יביא אותם, יחזיר בתשובה, וגם נגד הפסלים ונגד כל האלים של עבוד הזרם, עשה הרבה פעולה ענקית. חסד לבד העולם לא יכל להתקיים, בא הבן שלו יצחק, הוא גבורה, הוא דין, חזק, חסד ודין ביחד עובדים, צריך גם שעות מכות קצת להזיר הלכות, תזהרו מה אתם עושים, וגם חסד שאחרי יעקב, אחרי שבטים, יעקב חבר משניהם. אז נחזור לעניין של הבחירה החופשית של האדם, שהקדוש ברוך הוא עושה רק טוב לבני אדם. האדם בוחר לעצמו את הצרות שלו, האדם בוחר בעצמו את הצרות שלו בעצמו, הוא בוחר לעצמו. האדם יכול לחיות כמו מלך, הוא הולך בדרך האמת והיושר. הדרך האמיתית והיושר זה קשה מאוד. קשה מאוד לדבק לקדוש ברוך הוא, קשה מאוד. כי יש הרבה בקלות, הרבה סתירה מפריע, יצר מפריע, אבל אם אדם מתחיל לדבק אליו, אז אומר לך, הקדוש ברוך הוא תאמץ, זאת קליפה ועוד קליפה ועוד קליפה, עד שאתה מגיע לבורא עולם, בכליו עמוק לקדוש ברוך הוא. אם אתה הולך ותן לך עקומה, אז אתה גונה ומשקר ומרמז, בדקה אתה מקבל, בשניות אתה עשיר, בימים ספורים אתה כבר יש לך משכורת, יש חודש ימים הכל, זה כבר מקצר דרך, גונב. אבל אתה בסוף משלם הכל, ריבית דריבית, בסוף אחרי כמה שנים אתה אומר, מה עשיתי, מה חטאתי, למה אני סובל?
והוא לא יודע מה הסיבה שהוא שכח אולי. אבל איך בדרך היושב באמת, אהבה וחסד ולעזור לזולת ולבטל על היהודים ולבטל על בני אדם ושלום בית, והם האלה קשים לעשות. כי אין מה לעשות, בגלל חטא אדם הראשון, אנחנו נלחמים כל יום עם היצר הרע ועם היצר הטוב, כל יום אתה נלחם איתו. ימינה ושמאלה, פעם אתה ככה, פעם אתה עצבני, פעם אתה שכל היום אדם נלחם מהבוקר שהוא קם בוקר טוב, מודה לפניך ונלחם, כל השנייה נלחם. ילך להתפלל, לא יתפלל, יש לנו שעה, לא יש לי קפה, כן יש לי קפה, כל היום. ימינה ושמאלה. אז אדם צריך להילחם, לדבק בקדוש ברוך הוא, אחרי שאתה נדבק אליו, הכל פתוח לפניך. אז הולך לך קשה מאוד, יום, יומיים, שבוע, חודשיים, שנה, גם קשה מאוד, לדבק בקדוש ברוך הוא, אבל אתה אל תוותר. אתה ממשיך, עוד פעם תקלות, עוד פעם הפרעות, וכל מי שחוזר בתשובה, כל הצרות שבכלל מגיעים אליו. כל הבעיות מגיעים אליו, בעיה פה, בעיה פה, בעיה פה. הוא אומר, הייתי לא דתי, הכל היה טוב, מה אני צריך את כל הצרות האלה? למה ככה? שני דברים, דבר ראשון שעשית רחל, מושך אותו אליו, היה יונק ממנו כוחות גדולים של קדושה וטהרה, עוזב אותו. דבר שני, עובד ניסיונות. עובד ניסיונות, דבר שישי, עוד קליפות, אז יש לו תקלות, כל פעם שנדבק לקדוש ברוך הוא, עוד קליפה, עוד קליפה, זה לא פתאום. הוא אומר, אני חוזר בתשובה עכשיו. אם הוא חוזר בתשובה אמיתית מהלב, 100% תשובה אמיתית, זה קשה, זה אחד, הלוואי שכולם יהיו ככה. אבל אדם חוזר בתשובה בשלבים. שלבים זה התוצאה הקשה. לא בשלבים מקצה לקצה, מקבל עזרת שמיים במקום. כל העוונות שלו נבחרים לו למלאכים טובים, המלאכים הרעים, והעוונות שיש לו, ישר לבקבוק סוגרים אותם, ויהודי הזה פתאום תוך זמן קצר נהיה פורח, אור ואור עד אינסוף. עובד ניסיונות, שנה, עבר הכל בסדר, שנתיים, כל העוונות הם מחכים, 3 שנים, תלוי כמה, כל אדם בכיוון שלו. ואם אדם הולך בדרך היושב באמת, חי שנדבק בבורא העולם, הוא לא יעזוב אותו, תפילה בבוקר, מניין, וחוק לישראל מי שיכול, להתאים לתורה, ומנחה, וערבית, ועושה חסד, ועוזר פה, ועוזר שם, מצדקות, ותרומות, ועוזר לבני אדם. הוא הולך ביושב באמת, גם שקשה לו, יושב באמת, אבל למה מזיעה את הפחד תאכל לחם? יאכל הקדוש ברוך הוא מתמיד לזיעה, תאכל. גם זה שעובד פקד בנק מזיעה. גם זה שנוהג באוטו מזה, כל אדם, זה הפכה, זאת הכוונה שאתה, הכסף מקבל אותו שאתה עבדת עליו, לא גנוב, זה הכוונה. שאדם צריך להתאמץ, אם לא היה חטא אדם הראשון, אז לא היה שום, זה הפכה, היה הכל, עצים גודלים, תפוחים, בננות, הכל חופשי בארץ, לא צריך מפעלים, ולא צריך שום שתהיה מעיינות, הכל לא צריך מקורות, ולא צינורות, ולא ברזים, לא צריך כל אחד שלו, יהיה לו בין הים ליד הבית שלו. זה היה תוכנית של בורא עולם, מה, הקדוש לא תכנן שיהיה צינורות מים. לא, הוא יודע שיהיה צינורות מים ושיהיה חטא וכל הסיפור, הוא היה הכל קדימה. אבל אם העולם היה בלי חטא אדם הראשון, העולם היה הכי טוב בעולם שיכול להיות, והיה מכוניות, לא פלאפונים, ולא כאב ראש, ולא אס-אמסים, ולא כל הדבר. כמו יש כל השגעון הזה, כל הלחץ, יש עוד טלפון ועוד פלאפון ועוד 2-3 ועוד כמו... כמו... בזק, איך קורא לזה. אז בני אדם, אז הקדוש ברוך הוא, זה יחזור בעזרת השם, יבוא, יתגלה מלך המשיח בעזרת השם, יחזור לעולם, יהיה טוב, יש צריך מישהו לכבד את העולם. ואני אעבור עכשיו לכיוון, למה שקורה בעולם כולו, מה שקורה למדינות בעולם כולו. דיברנו שאמרנו, סוריה מסתכסכת עם סוריה. זה כתוב בקבלה, בזוהר, בתורה, באור החיים, בכל מקומות כתוב. שהקדוש ברוך הוא זמנים כאלה של גאולה שעם ישראל מסבך את המדינות עם עצמם. סוריה מסתבכת עם סוריה, ימשיכו להסתבך, מצרים מצרים, ירדן, כל תימן, כל הרבה מקומות, לוב, מרוקו, זה יהיה לכם בסדר, הכל, טוניס, הכל יסתבך. וזה לא יפסיק, זה רק התחיל. והקדוש ברוך הוא עובד גם מתני הטבע, גם עושה ביפן מה שקרה, גם יפן יעזוב אותה, גם עושה את האדמה פה, את האדמה שם, זה לא יפסיק כלום. הטוב עבור בעולם ממשיך. מדינת ישראל תהיה מוגנת, הכי טובה, הכי מוגנת בעולם. והכלכלה בית ישראל תמשיך עד בלי די. הנדלן ימשיך והכבישים והמדינה תתפתח, לא המדינה תיפול כלום. באמריקה, אירופה ובית המעצות הכל ייפול. הקדוש ברוך הוא רוצה שהיהודים באמריקה יבואו לבית ישראל. הוא יגלה אותם בית ישראל, אנחנו בבית שני יגלה אותם מארץ, יגלה אותם גם בכוח. לא יגלה אותם, אבל הם יודעים יקרים, תעזבו את המדינה. טוב, עוזים הקדוש ברוך הוא, נמצאים בשקט, עוזים. התפזרו בכל המדינות בעולם. לא הלכו למדינה אחת, עיראק או מצרים, כל היהודים הלכו לשם. אחרי מקימים מדינה, מדינת ישראל, כבני מצרים.
אז בזר אדם הקדוש ברוך הוא חילק אותם בכל העולם, העולם כל כאוב, כמעט בכל מקום, מקום יש יהודים, התפזרו בכל העולם, הוציאו אותם בכוח מיד ישראל, ועכשיו הקדוש ברוך הוא מחזיר אותם בכוח ליד ישראל. ומה עושה הקדוש ברוך הוא? מחזיר את היהודים, עוקר אותם מהבתים שלהם, שעקר אותם מפה, גירש אותם, גילה אותם, גילה אותם מיד ישראל, וגם מה שקרה, עכשיו הוא מגלה אותם, עכשיו אמר להם, היהודים יקרים, התיקון נגמר, הישראלים נגמרים, כל העולם הרע הזה הולך להיגמר, תיקנתם, עבדתם את התיקון שלכם מספיק, עכשיו מחזירים לארץ ישראל. עושה רמזים, הקדוש ברוך הוא בכל העולם כולו, לא מבינים כל כך. כי אנשים דוקים לחומר, לא יכולים לעזור את הדלתות, את הבתים שלהם, את הדשא, את המכונות בארצות הברית, באירופה, הכל, רבע מחיר, או זול מאוד, עוזים, השקט, כל התענוגות העולם שהם שקריים, אומרים, שהם יש להם תועלת. אז הם רוצים לעזור. עסקים, עסקים, כסף, כסף, כסף. מה עושים הכסף בסוף? הכל ילך. אז אומר לה, כמה אתה יכול לחיות? יבוא משיח, יהיו כל הזמן. אז הקדוש ברוך הוא מה עושה להם? עובד להם כל מיני ביפן מכה ומכה פה ומכה שם וגשמים וטורנדו. עושה זזועים באמריקה, הכלכלה נופלת ועוד ליפול, נמשיך ליפול, אין לה תקומה, נמשיך ליפול, ימשיך עוד להתפיס דולרים, ימשיכו להגדיל את האינפלציה שם באמריקה, יגיעו לחובות אינסוף, ימשיכו לעשות בלגן, ימשיכו, אמריקה דבר ריק, זה עץ בלי שורשים, כלום. יכול ליפול לצדדים, אין כלום, הכל, הכל, הכל אוויר וגאווה וניפוחים. אז הקדוש ברוך הוא אומר ליהודים שם, אין שכינה, לקחת את כל השכינה, רוב השכינה, התחילה להתקפל לארץ ישראל, עזוב שם, עבור לארץ, אין. כל עוד שהייתה שכינה באמריקה, באירופה, בכל מקום בעולם של יהודים, היהודים היו מצליחים והכל מצליח להם. היום היהודים בחוץ לארץ, הם גרים שם, לא מצליח להם כלום. הם גרים בישראל ועובדים בחו"ל, מצליח להם. הם גרים שם, באמריקה, אדמה לא קדושה, אין, לא מצליח להם כלום. כל יהודי שיהיה באמריקה, גר בישראל, יוצא לעבוד בחו"ל, יומיים בא, שבוע נוסע וחוזר למשפחה, בית ישראל, אין לו בעיה להצליח בעסקים מה שהוא רוצה, גר שם, לא מצליח. הקדוש ברוך הוא עושה טורנדו, עושה כלכלה נפולה באמריקה, עושה שנאה ליהודים, עוד מעט תראו מה יקרה, שנאה קשה מאוד ליהודים, בתי כנסת, מקומות, ייפגעו בכל מיני מקומות בעולם, אני לא אפרט, אבל היו דברים כאלה קשים. שהיהודים יבריחו משם, כי הקדוש ברוך הוא אומר ליהודים בעולם, בואו לארץ ישראל, אני אעקר אתכם מארץ ישראל, נעקור אתכם עכשיו מכל מקום. אין משהו יכול להגביל את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, אין משהו בעולם שיכול לעצור אותו, אין משהו לא יכול לעשות, אין משהו יחליט ורוצה לעשות, מי יכול לעצור, מי יכול לדעת מה לעשות בכלל. מחליט שהיהודים יבואו לארץ ישראל, יבואו כולם, ויבואו כולם, ויבואו רכבות, כל מיני דרכים שלו. הוא מנסה ממרחקים להזהיר אותם שיבוא לארץ, לא, זה מתקרב אליהם, לא, זה מתקרב עוד יותר, עד שיהיה להם ברירה, צריכים לברוח משם. אז יהיה שנאה ליהודים, האנטישמיות בעולם תעלה חזק, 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 פשוט חזק. באירופה, בכל מקום שיש יהודים, העיקר שבעיקרים זה רוצה שהיהודים באמריקה יבואו לפה מיליונים שיבואו את ישראל, ויבואו כולם. מי שלא רוצה לבוא, מנחם בורא עולם עד הסוף, אז מנחם, אז... אישה שם, מי יודע מה יקרה שם בסוף, איתו, זה בעיה קשה מאוד. אבל זה עולה, זה התהליך עכשיו עושה הקדוש ברוך הוא, מי שלא מבין כל כך. גם בחומר, עובד בכל המדינות שיהודים, יגרשו אותם. מדינת ישראל, הנדל"ן ימשיך, והממשלה תעשה נדל"ן ככה ותעשה ככה, לא יחזור כלום, יד השם בדבר, בתים יהיו בלי סוף. למה בתים בלי סוף? כי הקדוש ברוך הוא רואה מה יהיה בעתיד, והבן אדם לא יכול להיות אפילו שנייה מורה לקרות לו. בורא עולם רואה מה שיהיה בעתיד. הוא בונה בתים, בונה בתים, בונה בתים. למה? כי יודע, הקדוש ברוך הוא מתכנן להביא מיליונים של יהודים לארץ. לא כמו שבאים בית המועצות, לא היה להם פה לגור, ועושים את הבועלים, הוא מתכנן תשתית. אנשים לא יודעים, מה כל הלחץ בבית ישראל, הנדל"ן, הנדל"ן? כבישים, כשלים, חולות, מדינה מתקדמת, מה מדינה כזאת קטנה, בגוש רואים אותה במפה, יש עבודה, יש פרנסה, הכל עובד, יש פרנסה לכל היהודים. יש פרנסה, מי שרוצה לעבוד, מי שרוצה לעבוד, אין לו פרנסה אפילו שנייה. אבל היום, מי שרוצה לעבוד, יש פרנסה בכל מקום בארץ. אז הנדל"ן, הוא לא יפסיק, ואחד יוכל להפסיק אותו, כי יד השם בדבר של הנדל"ן. כל המסחר בארץ, מדינת ישראל יגידו, קטנה מדינת ישראל, מדינת תגדל, איך תגדל? כתוב בתורה, ארץ הצבי, העול נמתח. אז אומרים כולם, מה, איך תגדל המדינה? מה, איך תגדל? מדינה קטנה, זה מטר על מטר, זה מה שיש, איך יגדל? איך שהאדם, אנחנו בני אדם בנויים מהאדמה. כל אדם, כל דבר בעולם בונה מהאדמה. בן אדם בונה מהאדמה, מתחילת העולם. חוזר לאדמה גם כן. אז האדמה בעצמה, כשאדם גודל, טיפה קטנה כזאת, איך גודלת, ותינוק, עובר ותינוק, גודל 100 קילו, 200 קילו,
או בעל חיים, פיל, לא משנה משהו, טיפה קטנה גודלת, גם כדור הארץ בעצמו גודל, כשהקדוש ברוך הוא מחליט להגדיל את ארץ ישראל, מגדיל אותה. לא מרגישים כלום, זה לא מרגישים. לא מרגישים שהמדינה נמתחת או זעזוע אדמה, כלום לא מרגישים. עושה הקדוש ברוך הוא במילימטרים, מילימטרים כל יום, איך שהכדור הארץ היה כזה כזה קטן וגדל גדל גדל בגודל כזה מה שנמצא, ויש כוכבים הרבה יותר גדולים מכדור הארץ, פי 2, פי 10, פי 100, אומרים, המון. אז ריבונו של עולם הביא מדינה קטנה כזאת לארץ ישראל, והביא את המדינה הכי טובה בעולם, והיהודים תוך ישראל הקטנה הזאת, וקודש קודשים המקום הקטן ביותר, כי הקדוש ברוך הוא לא הולך לפי החום, הוא לא הולך לפי הגודל. לא הביא את סין ולא הביא אותה לארץ ישראל במצרים, במדבר סין, במקומות גדולים ענקים. מקום כזה קטן, ומלא יהודים, מלא קדושה, מלא כוח, מלא פרנסה, אין ברכה עד אין סוף. והקדוש ברוך הוא מגדיל, יגדיל את ישראל, יגדיל לו, זה כתוב, זה כתוב בספרים הקדושים, כתוב. והמדינה תגדל, ובלי שירגישו אנשים, וככה תגדל. אין לו שום בעיה לדחוף את הים התיכון, זזיזה, זזיזה, עוד מטר אחורה, וסוריה עד כמה מטר, לדחוף, ירדן מפה, אין לו, בואו שיגדל, שגדול עושים את הפח, מקטין מדינות אחרות, בלי שירגישו. זה השכל שלנו, כאילו נשמע משהו הזוי, מה, כדור הארץ נגדל, איך זה, לא יכול להיות. יש מדידה, שימדידו כמה שהם רוצים. אז הקדוש ברוך הוא, דברים האלה כתובים, זה לא הזוי ולא כלום, זה כתוב, זה נביאים לפנינו, אנשים גדולים מאוד כתבו את זה. רבי שמעון בר יוחאי, כותבים את זה. אז כל היהודים בעולם כולו, הם יבואו כולם, בארץ ישראל כולם, לא יעזור להם כלום. הקדוש ברוך הוא רוצה לגאול את עם ישראל, הקדוש ברוך הוא רוצה שהיהודים יפסיקו לסבול היהודים, הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לא יהיה מחלות בעולם, הקדוש ברוך הוא רוצה שהיהודים יהיו שמחים ומאושרים, הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה שלום בית, הקדוש ברוך הוא רוצה שאנשים יאמינו בו, יכירו בו, ידבקו אליו, זה מה שרוצה הקדוש ברוך הוא מעם ישראל, היהודים מהעולם כולו. וזה הדרך שהעולם עכשיו קיים, שהולך לקרות, זה ימשיך, עוד שבוע, אז יכתבו בעיתונים, באינטרנט, עד יש אדמה, שיטפונות, בחוץ, לא בארץ ישראל. בסוריה, בלבנון, שם יש איום גדול מאוד לכיוון ישראל, יש להם בלבנון 60,000 טילים, שזה יש אצלם שהסתבכו איתם שם בלבנון, וגם בסוריה שיש להם טילים כימיים שהסתבכו איתם גם כן. אז הקדוש ברוך הוא מסבך אותם עם עצמם, אז מה לבנון, מה הם שותקים לבנון, מה השקט של לבנון, שקט שם, מי יכול להשתיק אותם, שם, אין שם דין בן דיין, מי משתיק אותם הקדוש ברוך הוא. ומה רוצים איתנו הקדוש ברוך הוא מעם ישראל? שהם נהיו מאוחדים, נהיו מלוכדים, מתפלל אליו, יקרו תהילים, אבל מתכנס למניינים, לשמוע נידה, לשמוע צניעות, לא להתבוללות עם גויים, גויות. לשמוע על עם ישראל, לוותר ברמזורים, לוותר בכבישים, לאהוב זה את זה, שלום בית, לחנך את הילדים בדרך הטובה ונכונה, ששלום בית הילדים מחונכים, ששלום בית גם הבעל נוסע בשלום לעבודה שמח, ואישה נוסעת שמחה, ואם אין שלום בית, אז האישה עצבנית, הבעל עצבני, ועוד יום עצבני, וכל יום עצבנים, וזה מתקדם, עד שהשם ישמור ומגיעים בסוף לחורבן הבית. אז מי שמע כל הצרות האלה, זה דיבר, האישה תיבטר והבעל יבטר, שניהם יבטרו זה לזה, וכשהם מבטרים, אז יש ענבה, ואדם לא מבטר, זה גאווה. אז אדם מבטר, היא מבטרת, והוא מבטר זה לזה, ועושים שלום, אין ברירה, צריך לחיות, וככה רוצה הקדוש ברוך הוא. זה הבחירה שלנו בידיים שלנו. אז ריבונו של עולם מוצא מעם ישראל, שיהיו מלוכדים מאוחדים כולם, ויהיה אהבה ביניהם, אין הבדל בין אשכנזים, ספרדים, כל מיני סוגים שחושבים ככה, כולם בני אדם, כולם הקדוש ברוך הוא רוצה את כולם. הקדוש ברוך הוא מסתכל לו על כיפה שחורה ולא כיפה צבעונית ולא כיפה סרוגה. זה ככה החלידו אנשים, כיפה סרוגה, כיפה ככה, לא יודע מה הסיפור. אבל הקדוש ברוך הוא שומע, יש כיפה שחורה לכל אחד בלב שלו. לא צריך כיפה, מי שזה כיפה שחורה בסדר, שזה טוב, כיפה סרוגה בסדר. אין שום בעיה כלום, אז זה מה שהוא רוצה, גם כובע. אבל העיקר שבעיקרים שאדם בלב שלו שיהיה אמיתי ונקי, הלב של אדם. הקדוש ברוך הוא שומע את הלב של האדם, הוא לא שומע לו כובעים ולא תחפושות ולא מעילים ולא מעניין אותו כלום, מעניין את הלב של האדם, מי זה הבן אדם? הלב שלו. אם האדם נקי ומידות טובות ועושה דרך ארץ ואהבת לך כמוך, אוהב את האנשים, מתפלל ועושה, הולך ביושר ובאמת, זה אצל הקדוש ברוך הוא יהודי נקי טהור. אבל אם הוא כבר, אם בן אדם מתלבש
לבוש את ה... כי דתי וכל זה, מצל הדתיים והחרדים, מבקש מהם בורי עולם להיות ישרים יותר מכל יהודים, יותר מכל יהודים. כאילו, לומדים תורה ולומדים הלכות, זה מה שכתוב. אז צריכים להיות יושר ואמת ב-100%. צריכים שלום בית עד אין סוף. הם, הם הדוגמה של הקדוש ברוך הוא. זה מה שיוצא מאיתנו הקדוש ברוך הוא כדי להגן על עם ישראל. היום במצב של היום, עם ישראל, העולם כולו נמצא טוב עבור. מי שלא יודע, הכל טוב עבור. יש שקט בארץ כי הקדוש ברוך הוא שומע על עם ישראל. ולבואו שאני מבקש מאיתנו שתפלל אליו, כמו שצריך, נחזור בתשובה, תפלל אליו, תיקון המידות, דרך ארץ קדמה לתורה, ואף דרך כמוך זה כל התורה. בגלל זה אמרנו שמי שלומד תורה ויתפלל, ולך ביושב באמת, הוא צריך לכבד כל יהודי. זה כתוב, צריך לכבד. אדם לא יכול ללמוד תורה ויתפלל, והוא כל היום מקלל לצפונית האנשים. אז אם הוא הולך מה הוא מה, הוא עושה כל העצמי, נגד העצמו, הוא לומד תורה, ואחר הוא הולך לריב עם אנשים, אז מה עשה? אז זה יודע הפוך. אם אדם הולך לפלל ולומד תורה, והולך בדרך הטובה הנכונה, הוא חייב גם להתנהג טוב עם בני אדם. לכבד אותם, לא לפגוע באנשים, לא לבייש בני אדם. אסור לבייש אף יהודי. כולם פניו של הקדוש ברוך הוא, צלם של אלוקים. אסור לפגוע באף יהודי, יש דרך ארץ לדבר איתו. אסור לדבר בית הכנסת, להפריע בית הכנסת בשביל... דבר תורה, דברים שצריכים לנו כולה העניין של בית הכנסת, תפילה כן. במיוחד בשבת, אסור להתבקע בכלל, אסור להעיר. יש כאלה דוגמה, וזה נסיים, יש כאלה דוגמה בית הכנסת. בכיפור, בראש השנה, עושים מקום ברכות, פתיחת ההיכל, וזה חושבים לשלם 100,000 שקל, 200, מקומות לשלם 2,000, 3,000, תלוי באיזה מקום, איזה, בהצלי הפיתוח, במקום אחר, שהעשירים גדולים במקום אחר, לא משנה איפה. אז הם חושבים שהקדוש ברוך הוא קונים אותו בכסף. אז אם ישלמו 100,000 שקל, פתיחת ההיכל, אז כל השאר אלו מיליונים. מה עשו כל המסכנים העניים? לא יהיה להם כלום. אז הקדוש ברוך הוא לא עובד ככה. מבטל עליה ספר תורה, כאילו עלה הוא בעצמו. מבטל לו שלא יודעים, עלה זה, עלה יביח, הוא שמח, וזה שלא עלה גם שמח, ולמעלה בשמיים נחשב לו כמו שעלה, בשמיים, לא פה. וזה שבפתיחת האחד, בראש השנה כיפור, פתאים שלו פרנסה כל השנה, פותח את האחד, ולקח את הברכה הגדולה, ומברך, וחושב שלקח את כל הברכה, בשנה הבאה יהיה מיליארדר. אז אני אומר לכם שאף אחד יהיה מיליארדר. הקדוש ברוך הוא, כל אלף בית הכנסת, שיהיו אלף איש, 100,000 איש בית הכנסת, קוראים את המזמור הזה שפותח את האחד, עשה מצוות פתיחת האחד. הברכה שהוא יקבל, יקבלו כל הציבור. בתנאי מי שמקבל, מי שקורא את המזמור הזה שקוראים אותו, מבקשים בורא עולם את הפרנסה. כולם יקבלו כאילו שהם קונו את הברכה ב-100,000 שקל, ב-2,000 או ב-1,000, לא משנה כמה קנו אותם. הקדוש ברוך הוא קונים אותו עם כסף. תביא לו מיליארד דולר, לא יודע לך כלום. זה אין כסף, מעניין של הכסף. הכסף זה דבר טוב. שמשמשים בו לדבר טוב, הוא רע מאוד שאדם הולך בכיוון שלילי. אז אם בית הכנסת עושים מקום מצוות, תהיית האחד, בחגים, כל משנה מה. אז לא העניין של עושים מחירים, אז הוא יגיד עכשיו שנה בא אני מיליוני, כי קנית ברכה ביקר מאוד. אז הקדוש ברוך הוא, כל מי שקורא, קונה בכיפור, בראש השנה, בסוכות, תהיית האחד שלו פרנסה טובה כל השנה, מחירים גבוהים מאוד, אין צורך. אם בית הכנסת יתרום בית הכנסת, שקנה ב-1,000 שקל, שיתרום גם 100,000 שקל בית הכנסת בצד, מי שידעו זה אנשים בכלל בשקל. אין הדבר, כל דבר סמור בעין שיש בו ברכה. האדם עכשיו עושה מצווה, הוא תורם לאנשים נזקקים, אז הוא בא מפרסם מדגל עם הכסף הזה פה, 100,000 שקל, 50, אז הוא עושה גאווה. זה, הוא לא שותף עם הקדוש ברוך הוא, זה עשה גאווה כי תראו אותי, אני פה, אני הכוח הזה עשה את זה, אני עשה את הכוח הזה, אני הגיבור, אני החזק, אני הכסף שלי, לא של הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש אומר לו, אדוני, אז אתה כלום. הוא לא מדבר אותו, הוא לא שומע אותו בכלל, הוא לא יכול לשמוע אותו. אבל הקדוש אומר לו, אתה כלום. לא בדיבור. אז מי שדבר נותן צדקה לנזקקים, דוגמה בבית, נותן להם, בלי שידעו מי נתן, רק הוא יודע והאיש הזה ידע. מי נותן בסתר, מתן בסתר, אבל לא משנה מה שנותן את התרומה, צדקה, בסתר, הוא והקדוש ברוך הוא יודעים. הוא עשה את זה בשביל הקדוש ברוך הוא ישירות. ואם הוא עשה את זה עם הקדוש ברוך הוא, שותף עם הקדוש ברוך הוא להציל יהודים, אין גדול מזה בעולם. אבל אם הוא עושה את זה עם הציבור, רעש ואני פה ותרמתי ועשיתי, אז הוא לא עשה את זה עם הקדוש ברוך הוא, עשה את זה עם עצמו הוא. מה שתרם, אולי יש לו אחוז אחד שיקבל בחזרה או שיתברך בזה. אז כל דבר שמים מעין, יש לו ברכה. היה פרשה שבוע שעבר על המניין שהקדוש ברוך הוא רוצה לבנות את עם ישראל כל הזמן. ולא כל הזמן, הם מדברים לבנות אותם. אז משה רבנו בירך את עם ישראל, אחר כך לקח מהם כופר,
ובלך אותם עוד פעם, וכל הכופר שם בכלי גדול, אחר כך שבלך פעם שנייה, ספרת את הכופר, וידע בדיוק כמה עם ישראל נמצאים, כדי לנתק בין העם ישראל לכיוון, שלא ידעו, כאילו לא ספר אותם, הוא לא ספר אותם, הם נתנו, לא ישנו ספירה, הם נתנו. בלך בחזרה, סגר אותם בחזרה, שמו בכלי בקופסה, שפרו כמה שבקופסה בכלי, וככה ידעו כמה שבעם ישראל, זה לא ספר אחד. זה נקרא סמוי מעין בצד, אז אמרו למה סופר את כולם, איך זה יכול להיות, סופר, זה בעיה. אז הוא לא ספר, הוא שם, נתנו כופר וככה נצא את השקל, וככה ספרו בלי שיסדו את הבני אדם, כדי שיהיו מוגנים. ובזה אני מסיים, שיבינו אנשים, שיבינו בני אדם היהודים, שיבינו, גם זה באינטרנט, יש לנו אתר, שיבינו אנשים שמה שעושה הקדוש ברוך הוא הזמן הזה עכשיו, עושה הכל לטובת עם ישראל, הכל בשביל עם ישראל, הכל כדי לגאול את עם ישראל, הכל כדי לכוון את עם ישראל, הכל לטובת עם ישראל, כל מה שקורה בעולם כולו. עושה הקדוש ברוך הוא בכל עולם כולו, מה שעושה, הכל בשביל עם ישראל. יהודי שלא יאמין זה בשבילו אישית, גם לכל אישי, כל יהודי ויהודי זה יהודי, זה הבן שבורא עולם. עושה את זה הקדוש ברוך הוא, מה שעושה בעולם כולו, עושה את זה בשביל עם ישראל. ועם ישראל, הרבנים, גדולי תורה, לא יכולים להיות בצד ולהתחמק, להגיד, זה לא בשבילנו. כולם צריכים לצאת לאחדות, לתפילות, לאהבה, להבין שהקדוש ברוך הוא בשבילנו מציל אותנו. אם חס ושלום, הקדוש ברוך הוא מסבך את סוריה ולבנון ואת איראן וכל הסיפור הזה, האם היו במתקפה לגבון ישראל לפני כמה חודשים, הייתה תוכנית כזאת. לפני 4 חודשים, 3 חודשים, כמה זמן, תוך חצי שנה האחרונה. הם תכננו גם מכיוון עזה, מכל מיני מקומות, להפריע לעם ישראל למלחמה. אז הקדוש ברוך הוא עשה את הסכסוך הזה. המטוסים שהיה להם הדלק מקולקל, יכול ליפול גם כן 130 מטוסים, באמצע הדרך ליפול באוקיינוס, באיזה מקום, בניינים. מי יודע, כי זה לא קרה, אז אמרו, לא קרה, אז לא יודעים כלום. אין לנו רוח הקודש לדעת מה קורה, והיה צריך לקרות. מי גילה להם על הדלק שלו בסדר? הקדוש ברוך הוא. זה נס גדול מאוד שקרה, ואנשים לא יודעים שזה נס. טוב, גילו הדלק לא בסדר, מטוסים קורקעים תשאלו בקרקע. אבל אם לא הם גלים להם הקדוש ברוך הוא הטסים, באמצע הדרך המונעים נסתמים. המונע נתפס נופלים במקום, כמו אבן. לא מזהיר אפילו. לא מנוע טוב, מנוע לא טוב, ככה מתנדנד. הכל נופל במכה אחת. אז כמה אלפי יהודים שבו מטוסים נצלו? אנשים לא מאמינים בזה, מה נצאו באמת? לא יכול להיות. אז לא קרה, לא נסעו, מישהו בדרך לא בסדר, זהו. אבל כי אדם לא יודע מה יקרה, אז הוא לא מאמין. אבל זה מה שקרה בדלק, שהקדוש ברוך הוא גילה את זה, זה נס גדול מאוד שחסך אולי אלפים של יהודים שיכולים לעזוב את העולם. אם היו נהרגים אלפים, זה 10,000 משפחות צועקים, וכל האוהלים בעולם, ואין להם במדינה, והרבה אנשים בלגן. הקדוש ברוך הוא גילה בשתי מילים, הדלק לא תקין, חסך אלפי אנשים שחיים היום. מישהו חושב על זה, מישהו בדק את זה, מישהו יודע מה קורה, לא יודעים. אבל זה נס מבורא העולם. אמרנו מה שלא יודעים, זה מהקדוש ברוך הוא. גם סוריה תכננה, גם במנהיגים של עזה ומה שמסביב, אין להם מטרה טובה לשלום. מדינה פלסטינאית, זה לא קל הסיפור הזה. זה דבר קשה מאוד, זה דבר קשה מאוד בשביל עם ישראל. זה הפרעה קשה מאוד. שנמצא פתרון מה לעשות עם זה. גלעד שליט, שימשיכו ללחוץ ולהתחיל פתח קטן, וימשיכו עם זה בעזרת השם, שישתחרר בזמן הקרוב. יהיה שם, אדוני מבורך, מעתה ועד עולם, שיברך אבותינו הקדושים והטהורים. אברהם, יצחק, יעקב, משה ואהרון, יוסף, דוד ושמואל, אבי לשם. הוא יברך וישמור ונצור ועזור ורומם ויגדל ויצליח, נעשה מעל הכבוד כל עם ישראל שהוא באחדות, אהבה ביניהם, שלום ביניהם, ויחזור כולם בתשובה שלמה, ויהיה להם שלום בית.